מה קורה? אני אלון, חייל משוחרר, והיום אני חלק מהאגף והקרן לחיילים משוחררים. שומעים? אם השתחררתם לתוך ימי המלחמה, קבלו 3 דברים שאתם פשוט חייבים להכיר כמשוחררים. 3 עולמות שאתם חייבים לזכור. מתחילים. 1. המענק והפיקדון. מה קורה איתם? הכל בסדר. הם כבר בתוקף עבורכם. מענק השחרור ייכנס אוטומטית לחשבון הבנק שלכם. הפיקדון האישי הוא זמין למשיכה בדיגיטל, לפי התנאים שתוכלו לראות באתר. מעכשיו ולמשך כל 5 שנים הקרובות. 2. ייעוץ והכוונה אישיים. אולי לחלק זה קצת נראה רחוק בימים האלה. קריירה, לימודים, אבל מי שרוצה להתייעץ עכשיו, אפשר. או במרכז הצירים הקרוב למגורכם, או באחד ממחוזות האגף. תיכנסו לאתר שלנו ותקבעו פגישה. הבטחתי 3, אז הנה השלישי והאחרון. לימודים, הכשרות ומלגות. ברור, כרגע פתיחת שנת הלימודים נדחתה והקורסים מוקפאים. אבל ברגע שנחזור לשגרה, תדעו שיש לנו באגף והקרן קורסים והכשרות בסבסוד ענק בשבילכם. ויש גם כל מיני מלגות למימון הלימודים. הכל יהיה מעודכן באתר שלנו. זהו, נראה לי שזה מספיק לעכשיו. אמרנו 3 עולמות. מענק ופיקדון, ייעוץ והכוונה, לימודים, הכשרות ומלגות. שאלות? חייגו למוקד שלנו כוכבית 5266 או פשוט תכתבו לנו ברשתות החברתיות. אנחנו עונים מהר. תשמרו על עצמכם ובהצלחה גדולה.